משנת 2015 ועד היום מספר הלוביסטים בכנסת הוכפל. כך עולה מדוח של העמותה לדמוקרטיה מתקדמת שחושף בפנינו מי לוחש באוזנם של נבחרי הציבור שלנו. שלום ליאלה פינק מלובי 99. שלום. אחד הדברים היותר הגיוניים שטראמפ אמר, הוא אמר גם דברים הגיוניים, אבל הוא אמר צריך לייבש את הביצה בוושינגטון, ובכך הוא בעצם מתייחס לכל תופעת הלוביזם בארצות הברית. גם אצלנו זה כבר במצב הזה, צריך לייבש את הביצה הזאת? כן, א', הוא אמר, אני לא בטוח שהוא ביצע, אבל זה לשיחה אחרת. גם אצלנו אני חושב שיש קשרי הון שלטון הדוקים מדי בישראל, והלוביסטים, כמו שהם אוהבים גם לקרוא לעצמם, המקף בין ההון לשלטון, הפכו לתופעה ש... פשוט משתוללת, מעל 200 לוביסטים, זה הלוביסטים הרשומים, יש עוד לא מעט כאלה בתחום האפור, וזה פשוט משהו שצריך לייבש אותו, כי מי שנוצר פה אי שוויון נוראי בין מי שיש לו ממון ויכול לזכור לוביסטים, לבין הציבור הרחב, ה-99% שאין להם לוביסטים. אז יש לוביסטים לארגונים גדולים, לתאגידים, לחברות מסחריות, אבל הם באמת מצליחים להשפיע על הליך החקיקה, להקל על רפורמות שקשורות בהם? באופן חד משמעי, אנחנו רואים את זה יום-יום בכנסת. איזה דוגמאות אתה יכול לתת לי? מהסחר בפרוות וכימיקלים לישראל וים המלח ועשרות הלוביסטים של הבנקים שמסתובבים יום יום ודואגים שהבנקים פה ירוויחו קרוב ל-10 מיליארד שקל בשנה, והם לא המציאו את הנורה, הם כולם משחקים בכסף שלנו, והרבה מאוד דברים, ים המלח שאמור להיות שייך לכולנו, חברת כימיקלים לישראל גוזרת עליו קופון אדיר כבר שנים על גבי שנים. כי יש ללוביסטים שעובדים בשבילה, כן, ומה? כי יש משכנים כשרי... את חברי הכנסת. יש קשרי הון שלטון הדוקים בישראל, אנחנו רואים את זה גם עכשיו בשלל פרשיות, ואור השמש לא נמצא בהרבה מאוד מקומות, וכן, הלוביסטים לוקחים את האינטרסים של בעלי ההון הגדול, ומקדמים אותם בוקר בוקר ויום יום בכל ועדות הכנסת, ומי שזה נראה לו הזוי, שפשוט יבוא להסתובב איתנו בלובי 99 בכנסת, ויראה איך הלוביסטים עושים את זה ממש יום יום מיומנויות מאוד גבוהות. בוא נדבר על איך זה קורה בפועל. בדרך כלל מה? יש חוק שרוצים לחוקק, או רפורמה שיכולה לפגוע בתאגיד או בהכנסות שלו, ואז הם מצטיידים בלוביסט שבעצם המטרה שלו להקל עליהם? כן, זה יכול להיות או יוזמה של... קודם כל זה לא יוזמות של חברות הלובי, זה יוזמה של בעלי ההון, שנתקעים במחסנים שלהם, למשל עם טונות של חומר מיקרו-פריזמטי זוהר, ואחרי כמה חודשים כל מדינת ישראל מחויבת לשים אפוד זוהר בכל הרכבים, והלוביסטים הם אלה שדאגו לזה, ועד דוגמאות כמו הבנקים עכשיו ברפורמה בבנקאות שפשוט עובדים יום יום על לשכנע את חברי הכנסת ומקבלי ההחלטות להטיב איתם. זה יכול להיות 1% פחות ממה שמתוכנן, ומדובר על הבדל של מיליארדים. אנחנו עסקנו הרבה מאוד בשישינסקי 2 במשאבי הטבע, דובר שם על 400 מיליון שקל בשנה, ולכן הגיוני מבחינת כימיקלים לישראל לקחת את גלעד לובי ולפשוט על הכנסת ולנסות לצמצם את הנזקים לבעלי ההון. אז בעצם זה תמים לחשוב שנבחרי הציבור רוצים לדאוג לציבור? תראי, רוב נבחרי הציבור אני חושב שרוצים מאוד לדאוג לציבור, אבל יש גם כאלו שלא, וגם הלוביסטים נכנסים לתוך פער הידע. אם חבר כנסת הוא חבר בכמה ועדות, והוא לא בדיוק סגור על שישינסקי 2, או על נושאים הגז הטבעי, או על הרבה מאוד זה, אז הלוביסטים נכנסים. חברי כנסת שמצביעים אפילו בדברים שהם לא ממש מבינים? כן, יש פה אי שוויון נוראי, תופס אותם לוביסט יום לפני, או את היועץ שלהם, נותן להם נייר עמדה מקצועי לכאורה, ואנחנו יודעים שמחקרים כלכליים זה מאוד תלוי מי כתב את המחקרים הכלכליים האלה, ובמקום שחבר הכנסת ייכנס לדיון ולא יהיה סגור על עצמו, יש לו פתאום נייר עמדה משווה בין כל מדינות ה-OECD, וזה נראה אחרת, והלוביסטים נכנסים לתוך הפער הזה שבין ההון לשלטון, וזו תופעה שצריך פשוט להילחם מולה, והציבור לא מספיק מכיר אותה, כי זה קורה ככה במחשכים מאחורי הקלעים. אז מה, בוא תספר לי על הארגון שלכם, מה אתם עושים כדי לאזן את זה? אתם דואגים לי תושבת מדינת ישראל שהלוביסטים לא ישפיעו, או לדאוג לי לאינטרסים שלי? איך זה עובד? כן, אני החלטתי לפני שנתיים להקים את לובי 99, כי ראיתי מאחורי הקלעים את ה... כוח האדיר שיש ללוביסטים, ואנחנו באמצעות מימון המונים של הציבור הרחב, אנחנו היום מיזם מימון המונים הכי גדול בישראל, בעצם סוחרים לוביסטים שלוקחים את השיטות שלהם, של הרעים, לטובת הציבור הרחב. אנחנו מקדמים עשרות הצעות חוק טובות, אנחנו עזרנו בקידום הרפורמה בבנקאות, שישינסקי 2 להגדלת התמלוגים, הרבה מאוד נושאים בעצם, של שקיפות. בעצם, if you can beat them, join them, אמרתם, אנחנו נשחק באותו משחק עם אותם כללים, ואנחנו פשוט נדאג לציבור שלא, אין לוביסט שעובד בשבילו. נכון, אנחנו
אנחנו בעצם הלוביסטים של הציבור, והלוואי שיהיה יום אחד, כמו שאמרת, שיהיה אפשר פשוט לבטל את תופעת הלובי, אבל בינתיים, כמו שראינו גם מהמחקר, הלוביסטים רק הולכים וגדלים. אז למה לא תקדמו הצעת חוק שבעצם לא מאפשרת ללוביסטים לעבוד בכנסת? אז אנחנו קידמנו הצעת חוק וגם העברנו אותה באמצעות דוד ביטן, שבעצם מקשה על חייהם של הלוביסטים, וזה התיקון קטן עד בינוני, ואת לא יודעת איזה מלחמת עולם היה סביב זה. אז אנחנו ארגון מאוד ריאלי, ואנחנו יודעים שכרגע אי אפשר לבטל את זה, אבל כן אפשר להקשות על חייהם, שתהיה כן. יותר שקיפות, ולתת עוד פה לציבור בתוך מסדרונות הכנסת. יאיה פינק מלובי 99, תודה רבה לך על השיחה הזאת. תודה רבה.